בוקר טוב חבר'ה, מה שלומכם? מדבר אלכס ואני אעשה את זה בקצרה. תענו לי על שאלה פשוטה: אם נמאס לכם או לא נמאס לכם מהמצב שאתם נמצאים בו, אני מתכוון לזה מהמצב הזה של חוסר ודאות, איך החיים שלכם ממשיכים, איפה אתם רואים את עצמכם בעתיד, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3 וכדומה. האם אתם לא נגעלים מהמצב שלכם הכלכלי? אם לא נמאס לכם לעבוד מצ'ק לצ'ק, לא נמאס לכם שחסר לכם כל הזמן כסף, חשבונות, בא לכם לקנות משהו לילדים, אתם לא יכולים להרשות לעצמכם, לנסוע לנוח למקום שחלמתם עליו כל החיים לנסוע אליו, לנפוש בו וכדומה. אתם מבינים למה אני מנסה להתכוון בכל השיחה קצרה שיש לי לדבר איתכם ולשתף אתכם. אם אתם בראש שלי ואתם עושים שינוי, אני לא מנסה פה למכור שום דבר לאף אחד, תבינו, אני בדיוק כמוכם. תסתכלו, אני אדם עובד על המשאית, אתם יכולים להסתכל, בבקשה, משאית, טרלר, אבל אני בראש מוכן כבר מזמן את החיים שלי לשנות. אם אתם רעבים ומוכנים ולהגיד זהו, מהיום אני משתנה, אני רוצה עתיד אחר לעצמי, למשפחה שלי, לכל מי שקרוב אליי, אני רוצה שינוי, לא מחר, לא מחרתיים, לא עוד שנה או לא עוד שנתיים. חיים קצרים חבר'ה, כולנו מסוגלים להשיג מעצמנו הרבה יותר ממה שאנחנו נמצאים בו כרגע. לא משנה באיזה קריירה אנחנו נמצאים. אם אתם לא מרגישים שהגעתם למלוא היכולת שלכם בחיים ואתם מרגישים שמשהו פספסתם, אני גם כן כזה, באמת. אני באמת בכיף יוכל לשמוע ולהאזין לכל אחד מכם אם אתם מעוניינים. עוד פעם אני מזכיר, אני לא מוכר לכם שום דבר, אין לי פה מה למכור, אבל אני יכול לשתף אתכם, להראות לכם הזדמנות עסקית, נקודה. ההזדמנות הזאת יכולה לשנות לכם את החיים, נקודה. אבל אתם צריכים בשביל זה משהו לעשות, זה לא ייפול מהשמיים.